שלום, שב. שב, שב, תעשו. רגע, אני גם אעשה. יאללה, כולם עם אמא. נראה, שלום. זה וידאו, אילנית. זז או לא זז? זז. אילנית, אילנית. אילנית. זה לזרופים. יואב, מה זה מתאים לך? יואב, תן עם המשקף. יואב, עם המשקף. בסדר, לא עכשיו, עזוב את זה. לא עכשיו, תעזוב את זה. שימו משהו? כמה את נתות, יודעת? 10. 10, 5 ו-5. 10, 5. כמה זה 3?